אני מתמקד בנושא אחד ויחיד, רגולציה. רגולציה זה לא בירוקרטיה. רגולציה זה נורמה כפייתית. רשויות המדינה אומרים לך מה אתה חייב לעשות, מה אסור לך לעשות, ואם חלילה אתה מפר נורמה זו, אתה צפוי לסנקציה, או עבירה פלילית במאסר, או קנס. שנבין מה זה רגולציה. אם כן, אני רוצה להתחיל ולומר לכם שאם מדברים על צמיחת המשק ועידוד עסקים בינוניים, אין ערך לשום דבר שעושה היום הממשלה ורשויות המדינה אם הם לא ידעו לבלום את שטף הרגולציה, והם לא יודעים. על אף הניסיונות המאוד רציניים שנעשים על ידי משרד ראש הממשלה. אנחנו חיים בתקופה לא של עודף רגולציה. אנחנו חיים בתקופה של טירוף רגולטורי, שמי שמוביל את המגמה זו לא הממשלה. זה לא השרים, זה הרגולטורים שמובילים את הממשלה ואת השרים. ואני היום רוצה לדבר על עובדות ולא דעות. ואני אוכיח לכם בקיצור נמרץ שמה שאני אומר, זה אכן אמת. מתחילת המאה הנוכחית, אם ניקח לדוגמה רק את המגזר הקמעונאי, מתחילת המאה הנוכחית, 46, אני חוזר 46, דברי חקיקה ראשית המוטלים על המגזר הקמעונאי, לא רק, ובנוסף לכך עוד 20 תקנות וצווים, על מגזר אחד בלבד, המגזר הקמעונאי. ואם אנחנו נדבר מקודם עם ידידי שרגע ברוש על יחסי עבודה, מתחילת המאה הנוכחית הועברו 190 דברי חקיקה ראשית ביחסי עבודה. 190. מדובר פה בכמויות אדירות שאף אחד כאן באולם לא מכיר אותם, לא התקשורת מכירה אותם, התקשורת אפילו לא מנסה להתמודד עם זה, הכמויות הן עצומות. אבל באיזושהי נקודת זמן, מאחר והבינה הממשלה, באמת הבינה, לראש הממשלה, משרד ראש הממשלה, שהרגולציה חונקת אותנו, ולא יחזור שום השקעות. ואני אומר לכם כרגע דבר אחד, הארגון שלנו, היה אומר היום לכל רשויות המדינה, לא רוצים מכם דבר, בואו נעשה טרייד-אוף, תבלמו באמת את הרגולציה, תורידו את הרגולציה, זה הכל, תוכיחו שאתם יכולים. אבל צד הוא הפוך. שימו לב, לאחר שהשתכנעו באמת ראש הממשלה, משרד ראש הממשלה, שיש פה בעיה רגולטורית, קיבלו באוקטובר 2014 החלטה 2118 שאומרת אנחנו נוריד את הרגולציה בישראל. איך? כל משרד מחויב בהורדה של 5% מדי שנה במהלך 5 שנים, ויש גם RIA, Regulation Impact Assessment, כנגד רגולציות חדשות. אבל במסגרת אותו מסמך כתוב דבר מאוד צנוע. הממשלה רושמת לפניה את הודעת הממונה לשוק ההון, ביטוח וחיסכון, שלפיה תאמץ באופן וולנטרי תהליך מקביל ברוח החלטה זו ותדווח לממשלה על יישומה. מה התוצאות? במהלך שנתיים ימים בלבד, רשות שוק ההון מעבירה לנו לא פחות מאשר 186 חוזרים, הוראות, העמדות, הבחרות, חוקים, תקנות וטובים. כך מתייחסים לממשלת ישראל. כך מזלזלים בממשלת ישראל, וממשלת ישראל מרשה שיזלזלו. שאושר פסל לא אומר דבר. מגינים על הרגולטור מבלי לבחון רגע כמה שטף רגולטורי הוא יצר. כאילו שזה לא קיים. אז אמרנו, בוא נלך ונראה מה קורה בתחום החקיקה, לאחר החלטה 2118, חוקים פרטיים והצעות חוק פרטיות של חברי הכנסת, אני מחליט שאתה לא עוד יגיד בכוונה. שלא תרשו, אני אדבר על עובדות. 19 חוקים. אז אמרנו, אולי באמת רק חברי הכנסת עם האמביציה שלהם לקבל את המעמד הפופולרי שדואגים לצרכנים ולציבור, אז
נכבשנו גם הצעות חוק שמקורן בהחלטות ממשלה. אם כן, 22 חוקים, הטבלאות אצלי, 22 חוקים עוברים לאחר שממשלה מחליטה שהיא רוצה להוריד את נטל הרגולציה, ומשרד ראש הממשלה באמת מתאמן. לא שהוא לא מתאמן, הוא מתאמן. 22 חוקים חדשים לאחר שהתקבלה החלטה להוריד את נטל הרגולציה, שמקורן בהצעות חוק ממשלתיות. רבותיי, אני עשיתי ניתוח פשוט. למה? למה ממשלה לא יכולה להתמודד עם הורדת רגולציה? למה ממשלה לא יכולה לבצע את החלטותיה? למה ממשלה נותנת שהרגולטורים יובילו אותה במקום שהיא תוביל את הרגולטורים? כי כדי מעצה, תסתכלו על הכמויות. ואז הגעתי למסקנה שיש שש סיבות לכך. ואם אנחנו לא נבין את הסיבות, ואם אנחנו נדע להתמודד איתן, הרגולציה בשטף, הרגולציה ימשיכו במדינה. הסיבה הראשונה היא שברגע שמאתרים מישהו חושב שיש איזושהי בעיה, הוא אומר, התרופה היא לעוד רגולציה. המגזר העסקי נחזק כטרף קל. למה לתקוף את הרשויות המקומיות? למה את חברת החשמל? למה את הנמלים? בואו נתקוף את המגזר העסקי, זה טרף קל, פה אפשר לעשות הרבה מאוד. הון פוליטי, בואו נתקוף אותו. כך עושים. עכשיו, כשיש כשל רגולטורי, מה עושים? לא מבטלים, מתעקשים, ממשיכים, בעוד רגולטור, אז לא תתקן את זה. ואז מגבירים את הרגולציה. זו צורת ההתנהגות של הרגולטורים, ודבר נוסף, הם לא רואים את התמונה הכוללת. כשרוצים להטיל עוד יוזמה רגולטורית, לא שואלים רגע כמה כבר העומס שהוטל על אותו מגזר שכרגע אני רוצה להטיל עליו עוד יוזמה רגולטורית. לא שואלים בשאלה הזו. על המגזר הקמעונאי העירוני יש 46 חוקים, 20 צווים ותקנות, זה לא מעניין. היוזמה הרגולטורית החדשה היא כאילו היחידה הקיימת. לא שואלים את העומס. וזה היו צריכים לעשות השרים ואינם עושים זאת. הם לא ממלאים את חובתם, זו האמת. ועכשיו מציבים תמיד את הצרכן, סיבה נוספת, כאילו שהוא היה אינפנטיל, חסר התבגרות, הוא לא מסוגל להגן על עצמו, בו כל דבר ולבן אנחנו עכשיו נגן עליו. והחמור ביותר, מה שאני אומר כל הזמן, שהרגולטורים מובילים את המדיניות, הם מובילים את השרים, מובילים את הממשלה, מה עושים השרים? במקום לבלום, הם קצת מתביישים להגיד שהרגולטורים מובילים אותם. אז הם מחפשים הצדקה לאותה רגולציה שלא הם יזכו אותה. רבותיי, דיבר מקודם המנכ״ל של משרד ראש הממשלה על מה שנקרא תיקון 54 לחוק הגנת הצרכן, חוק המכרזים המבצעיים. זה יותר גרוע ממה שאומר לכם. הרשות הגנת הצרכן רוצה להפוך את המגזר הקמעונאי כולו למחנה צבאי. יש לך מחיר, קבעת מחיר למוצר, אתה רוצה אחרי 10 ימים להוריד אותו, אומר לך לא, אתה לא יכול להוריד, אתה תחכה 30 יום. ואז אומרים, זה לא מתקבל לדעת, אז חכה כמותית, מוצרי מזון, באמת, באמת, זה לא מתקבל לדעת. אז בואו נעשה חריגים, 12 חריגים. אבל שלא תנצלו את החריגים, אנחנו גם נכתוב לכם פירוט מדויק מה כולל כל חריג וחריג. ורגולציה זו רצה עכשיו בכנסת ישראל, לאחר שיש 2118, ולאחר שמשרד האוצר והכלכלה קיבלו החלטה שהם רוצים להוריד את הרגולציה, מקימים עוד ועדות, רגולציה זו רצה בכנסת כאילו שכלום לא קרה. והשרים, לדעמוני הרב, לא בולמים אותה. זה שיא הרגולציה, זה האיוולת הכי גדולה שיכולה להיות, והיא רצה. אבל כן, אני אמרתי, אולי אני טועה בניתוח שלי, אז החלטתי להתאמך באדם מאוד ידוע, ג'ורג' סטיגלר, זוכה פרס נובל בנושאי המדע ההתנהגויות, והוא אמר, אני פשוט מצטט באנגלית, "The actions of regulators often reflect their self-interest rather than consumers' public interest." Second, if a regulation is valid in some way, then the behavioral reaction of regulators is to add more regulation that often compound the problem. בקיצור, מה שאני אמרתי. ברגע שהם מתקלים בכך שהרגולציה שלהם מטופשת,
אני לא מבין חלילה, אני טעיתי. לא, אני אוסיף עוד רגולציה להוכיח שלא טעו, ומקבלים תמיכה מהשרים שמצהירים על הצורך להורדת הרגולציה ולמרות החלטות ממשלה. ואומר איש שאנחנו כולנו מכירים אותו, סבר פלוצקי, במרוץ של הפוליטיקאים לרצות את הצרכנים, הם רומסים בדרך את בעלי העסקים עם אין ספור חוקים רגולטוריים שטחיים ומיותרים. בדוגמה שנתתי לכם את האנטומיה שהיא מסבירה לנו את כל המנטליות של הרגולציה, מה עומד מאחריה להפוך את המגזר הקמעונאי למחנה צבאי. אסור לך להוריד המחיר, לא חשוב 30 יום. כן, הרגולציה כולנו יודעים את הנזקים. קודם כל זה פגיעה איומה, מוטיבציה לעשות עסקים בישראל. בנוסף לכל זה, זה גם מעלה את העלויות של המדינות. בנוסף לכל זה, זה גוזל זמן ניהול. כשאני קורא שמישהו מדבר על העלאת הפריון בישראל, אני שואל אותי, איפה הוא חי? הוא חי בישראל? הוא יודע מה קורה בשטח בכלל? הרי אי אפשר בכלל לעסוק בהעלאת הפריון. אתה צריך כל הזמן להיאבק שלא חלילה אתה תפר הוראה רגולטורית. אז אני פניתי לבנק ישראל, ויש להם תקציב של מיליארד, 800 עובדים, אמרתי להם, תגידו פעם למערכת מהי העלות של הרגולציה למדינה שלנו, כמה זה עולה במונחי תוצאה, כמה זה עולה במונחי עלות ניהול, כמה זה עולה בניהול. לא, אני לא עושים את העבודה הזו. אז אנחנו עשינו את העבודה הזו. והגענו למסקנה לאחר ניתוח מאוד מאוד זהיר, שזה עולה לנו ב5% תוצר לכמעט 50 מיליארד שקל. ובכל אחוז תוצר יש הכנסות למדינה 6.5 מיליארד, הווה אומר, היום מדינת ישראל מאבדת 50 מיליארד בתוצר ו-32 מיליארד בהכנסות מדינה, משום שממשלת ישראל לא עומד בה הכוח להיאבק למען הורדת הרגולציה. וזה המצב האמיתי, ונתתי לכם עובדות ולא טוב. תודה רבה.